שלום, אני דוקטור גילי המר, מהמחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה והתוכנית ללימודי תרבות, ואני אספר לכם היום קצת על המחקרים שלי. אני אשתף במצגת. אוקיי, אז ההרצאה הקצרה שלי היום קראתי להיות שנים יחד, גוף, אומנות ופרפורמנס של מוגבלות. מחקרים שלי באמת עוסקים בשאלה הסוציולוגית-אנתרופולוגית, איך אפשר ליצור שונות ועדיין איזשהו קולקטיב חברתי-תרבותי, איך אפשר להחזיק שונות ביחד בצורה שלא מנרמלת את השונות מצד אחד, במטרה להפוך את כולם לדומים, ולא מגדירה שונות בצורה של אקזוטיזציה או רומנטיזציה של החברות, מצביעה לאנשים אחרים מאיתנו, כיוצאי דופן חברתיים בצורה מפלה ומדירה. אז קצת רקע על המחקרים שלי, אני אנתרופולוגית שעוסקת בפרפורמנס של מוגבלות, כלומר באופנים בהם אנשים עם וללא מוגבלות מנהלים זהות ומנהלים אינטראקציה סביב שאלות תרבותיות של מגוון, שונות חברתית ודיאלוג פרפורמטיבי. חקרתי גם פרפורמנס של מוגבלות בחיי היומיום, כמו שאפשר לראות בכריכת הספר שלי, שעסק בצורות בהן נשים עיוורות מנהלות מגדר, וגם פרפורמנס של מוגבלות בבמה, פרפורמנס בימתי, כמו מחקר שלי על מחול משולב, ממנו אפשר לראות את האימג' על המסך, ובמחקר העדכני שלי אני חוקרת גם תיאטרון משולב של שחקנים עיוורים, חרשים וחרשים עיוורים. הגישה האנתרופולוגית שלי באופן כללי מתעניינת בפערים אפיסטמולוגיים, כלומר במקומות ומרווחים שהתרבות באופן סטיגמטי חושבת שיש בהם איזשהו פער, איזושהי אי התאמה חברתית תרבותית. למשל, במחקר שלי עם נשים עיוורות התעסקתי בפער החברתי שהתרבות מניחה בין עיוורון לנשיות, שנשיות מזוהה מאוד עם הרי חיצוני, עם המבט, עם הנושא של ויזואליות, לבין עיוורון שמזוהים הדברים ההפוכים מהם. התרבות מניחה איזשהו פער, איזושהי סתירה בין עיוורון ונשיות. המחקר שלי על מחול משולב עסקתי בפער הסטיגמטי בין מחול שמזוהה בדרך כלל עם יכולת פיזית, תנועה, כוח, נעורים, מיניות, לבין מוגבלות שנתפסת כשייכת לספרות של תלות, חוסר תנועה, זקנה ומוות. והמחקר שלי עם תיאטרון, שבו אני עוסקת גם בשפת הסימנים, אני עוסקת בפער התרבותי בין החושי, הגופני, לבין מה שהתרבות מבינה כתבוני, רציונלי. המחקרים שלי בעצם עוסקים בהבניה המלאכותית של הבינאריות החברתית הזאת, ואיך כביכול הפכים האלה בעצם אף פעם לא היו הפכים, אלא אנחנו הפכנו אותם לכאלה. למשל, המחקר שלי על מחול משולב, אני מראה שרקדנים מאוד עסוקים בנושא של מוגבלות ופציעה, ולעומת זאת אנשים עם מוגבלויות הם הרבה פעמים מומחים בתנועה וצריכים להיות מאוד מודעים לגוף שלהם. המחקר שלי נמצא בתוך התחום של לימודי מוגבלות, שהוא תחום דעת שהתפתח בשנות ה-70 באנגליה או בארצות הברית, שמשלב הגות ואקטיביזם, כלומר הוא משלב באמת גם תיאוריה סוציולוגית ואנתרופולוגית למשל, ביחד עם עבודת שטח שקשורה לנגישות, לחקיקה, לאומנות, לחינוך. זה תחום אקדמי רב-תחומי שבוחן את סוגיית המוגבלות באופן ביקורתי, והוא החל באמת בעקבות מאבקיהם החברתיים של אנשים עם מוגבלויות ובני בריתם, ומשלב נקודות מבט של אנשים בעלי מוגבלויות עצמם, כמקור של ידע, מומחיות ושותפים בקבלת החלטות ומדיניות, מה שנקרא בלימודי מוגבלות, Nothing about us without us. שום דבר עלינו בלעדינו. המחקר שלי ממשיך את המודל החברתי בלימודי מוגבלות, שמבקש לראות מוגבלות כדבר שקשור להבניה החברתית, למשל הנושא של נגישות, אם לא היו מדרגות בכניסה לבניין והוא היה נגיש, האם עדיין לשבת על כיסא גלגלים נחשב מוגבלות, או שהחברה יוצרת את זה כמוגבלות. אבל המחקר שלי גם ממשיך את הקריאה בלימודי מוגבלות לתשומת לב גופנית, כלומר חוויות סומטיות, גופניות, חושיות של אנשים עם מוגבלויות, ולקריאה להחזיר את הגוף החי בתוך בחינה חברתית של מוגבלות. ואני אעבור לחלק מהמצגת באנגלית, פשוט כי ככה המחקר נכתב.
ואני אתן דוגמה גם מהמחקר שלי עם נשים עברות וגם מהמחקר שלי על בחור משולב למה זה אומר להיות שונים יחד. אז בספר השני שנקרא Blindness Through the Looking Glass, שאלות המחקר עסקו בשאלה איך המבט החברתי פועל כשראייה לא מתפקדת כחוש השולט בקרב נשים עברות, ומה היחסים בין הנראות של נשים לבין האג'נסי הסוכנות שלהם, וכיצד מודלים חושיים שהם לא רק ראייה משפיעים ולוקחים חלק באינטראקציה חברתית. ובאמת מה שחשוב זה לראות שהשאלה שלי לא עסקה בהאם נשים עברות מודעות למבט או מנהלות נראות חברתית, שהן כמובן כן, אלא יותר באיך, איך המבט מתפקד בקרב נשים עברות, איך חושים שונים נכנסים לאינטראקציות חברתיות, ובאמת אני טוענת ומתארת את הצורות היצירתיות והמודעות בהן נשים עברות מנהלות מבט ומגיבות לנורמות חברתיות, ואני מציעה ניתוח אתנוגרפי של הדרכים בהן נשים עברות מפרשות, מגיבות ומתנגדות לנורמות שקשורות למגדר, עיוורון ומוגבלות. במחקר הזה אני השתמשתי במתודה אתנוגרפית של רעיונות עם 40 נשים עברות מלידה בעיקר, מרקע מגוון, ועבודת שדה של 3 שנים במקומות שונים בהם העיוורון נוכח, למשל פעילויות חברתיות, פעילויות שיקום, פעילויות תרבותיות עם אנשים עיוורים, וגם מקומות שבהם עיוורון מוצג לקהל הרחב, כמו בתערוכה בחושך או במקומות אחרים. דוגמה למשל, הצטרפתי לשנה של כתיבת אופניים של אנשים עיוורים ורואים, תיעדתי קורס עיסוי רפואי של אנשים עיוורים, כל מיני פעילויות מהסוג הזה. ובאמת המחקר הזה סיפרתי איך האינטראקציות בין אנשים עיוורים ורואים, או הצורות שבהן נשים עיוורות מגיבות למבט ומנהלות אותו בצורות מודעות, מאפשרות להן לקחת חלק בחיים החברתיים כנשים עיוורות ונשיות, כלומר לקחת בעלות גם על הנשיות, שבדרך כלל נחשבת כמנותקת מעיוורון, גם על היותן חלק מהחברה, לקחת בעלות על הפרסונהוד, שבדרך כלל נלקחת מאנשים עם מוגבלויות, וגם בעלות על העיוורון, כמשהו שהוא חלק מהזהות, ואין רצון למחוק אותו, לנרמל אותו, לנסות לעבור, to pass, בתור נשים שהן רואות. במחקר שלי על מחול משולב, אפשר לראות פה כמה דוגמאות ממנו, יש פה אימג' של רקדנים משמאל בלהקת מחול מודרנית משולבת, יש פה אימג של רקדן ברייקנס עם מוגבלות ותמונה של שתי רקדניות מתוך פרויקט משולב של קונטקט אימפרוביזציה. אז המחקר הזה באמת עבדתי עם להקות משולבות מקצועיות שכוללות רקדנים מרקע מאוד מגוון, חלק מהרקדנים יד או רגל אחת, משתמשים בכיסאות גלגלים מסוגים שונים, מוגבלויות קוגניטיביות גם. עשיתי עבודת שדה של הרבה שנים, כמעט 6 שנים, עם להקות כאלה בישראל ובארצות הברית, ראיינתי מעל 70 רקדנים, כוריאוגרפים, ואנשים שמתרגלים ומשתתפים בעולם כמחול משולב, עם ובלי מוגבלויות. ובמחקר הזה, השאלות מחקר שלי התעסקו, ושוב זה באנגלית, כי פשוט כך נכתב המחקר, התעסקו ב3 היבטים, במהות של הידע הגופני, שנוצר במפגש הזה בין אנשים עם גופים מאוד מאוד שונים שצריכים לעבוד דרך הגוף, בסוג הידע הכינסתטי התנועתי שנוצר כשאנשים עם גופים שונים צריכים ליצור משמעות של הגוף שזז במרחב, באיך, באיך הידע הגופני הזה מועבר מגוף לגוף, איך הוא מתורגם בין גופים שונים, ובחשיבות הפוליטית שלו, בלמה הוא חשוב מבחינת היבטים כלליים של מפגש עם החירות חברתית, בעבודה הפוליטית שהוא מייצר, גם ביחס למוגבלות וגם ביחס לקטגוריות חברתיות אחרות. המחקר הזה באמת השתמשתי במתודה אתנוגרפית, כמו שאמרתי, ואני אתן גם ממנו דוגמה אחת של מה זה אומר להיות שונים ביחד. אז המחקר הזה אני מדברת וחוקרת מושג שנקרא תרגום גופני, וזה בעצם האופן שבו לוקחים איזשהו מושג תנועתי, כמו פליה, למשל, הטיפוף של הברכיים, ואיך מלמדים אותו או מעבירים אותו בין גופים מאוד מאוד שונים, שחלק משתמשים בכיסא גלגלים, פרוטזות, מוגבלויות אחרות. בעצם במחול משולב חייבים לתרגם מושגים
ככה שהם יהיו רלוונטיים לגופים שונים. אז באמת הסטודיות של מחול משולב משתמשים הרבה במילה תרגום, translation. וזה מאוד עניין אותי בתור אנתרופולוגית, כאנתרופולוגים אנחנו עוסקים בעצם בתרגום של תרבויות ובגישור על שונויות חברתיות. אז באמת במושג הזה של תרגום חברתי, שאפשר לראות אותו למשל בעבודה של טלי פחי, מברטיג או כוח האיזון, שמנהלים וכוריאוגרפים של פרויקט כוח האיזון, שזה פרויקט של קונטקט נאורוזציה ישראלי משולב, כבר הרבה מאוד שנים, מתעסקים בתרגום, כלומר לוקחים תנועה, מפרקים אותה לקור, לליבה שלה, למשל אם אני מדברת על פליאה זה ציפוף של הגוף, אם אני מדברת על תנועה שנקראת בקונטקט אימפרוביזציה, כוכב ים, סטארפיש, שזה קיבוץ והרחבה של הגוף כמו כוכב ים, אז ברגע שלומדים את המהות שלה, את הליבה שלה, אפשר לתרגם אותה לאזורים שונים בגוף. אז משתתף אחד יקבץ ויפתח את כל הגוף כמו כוכב ים, משתתף אחר יכול לעשות את זה רק בעיניים למשל. והתרגום הגופני הזה שקורה בסטודיו של מחול משולב, מאפשר להיות שונים יחד. כלומר, הוא שומר על איזושהי מהות קינסטטית במקרה הזה, אבל מתרגם אותה להרבה צורות והרבה וריאציות. והמחקר שלי, אני מדברת על האופן שבו תרגום גופני, מאפשר ליצור שונות בתוך קולקטיב תנועתי, בתוך קולקטיב קינסטטי. וזה משהו שהוא מאוד יוצא דופן בתוך התרבות הכללית, שבדרך כלל מאוד מתקשה להחזיק שונות חברתית. אנחנו בדרך כלל נופלים במרכאות או לנרמל את השונות, במקרה של מוגבלות עם רצון למשל לרפא אותה, לשקם אותה, למחוק אותה, או להצביע עליה כיוצאת דופן, להצביע על אנשים עם מוגבלויות כאחרים, כמסכנים, כמי שצריך לרחם עליהם, או לחלופין כגיבורים ומעוררי השראה, אבל זה שני צדדים של אותו מטבע. והתרגום הגופני מצליח להחזיק שונות תרבותית בתוך הסדר החברתי, בתוך איזשהו קולקטיב. אז עוד דוגמה קטנה מהמחקר על מחול משולב. אז לסיום אני אגיד שבאמת המחקרים שלי על שונות חברתית ומגוון, קודם כל מביאים את הגוף קדימה, ומראים איך אפשר ללמוד שימוש מיודע ועל סוכנות של הגוף, וכמה הגוף חשוב בתוך הנושא של מגוון ושונות חברתית, ובאמת משהו שמפעיל את המודעות לגוף שלנו, את המודעות לגוף בתוך יחסים חברתיים ובמפגש עם שונות ואחרות תרבותית. זה משהו שבא לידי ביטוי פשוט בתמונה הזאת שצילמתי על הקיר דרך לתיאטרון ביפו. וזה בדיוק העניין, איך ליצור שונות ושוויון ביחד. משהו שמאוד קשה לעשות מבחינה חברתית. התיאוריה האנתרופולוגית שואלת בעצם, ואני מצטטת פה אנתרופולוג של פרפורמנס דיאלוגי, איך ה-deeply different can be deeply known without becoming any less different. כלומר, איך אנחנו באמת יכולים להיות בקשר עם החירות חברתית, בלי להפוך אותה לפחות אחרת. ובכך עוסקים המחקרים שלי, כשאני מנסה להביא קדימה שלושה דברים, גוף, אומנות ומוגבלות. ומוגבלות זאת קטגוריה מרתקת בהקשר הזה, בגלל שקודם כל היא משפיעה על חלק מאוד גדול מהאוכלוסייה, כ-20% מהאנשים בעולם הם בעלי מוגבלויות, זאת קטגוריה שתיגע לכל אחד מאיתנו אם וכאשר מגיע לזקנה, וזאת קטגוריה שכל אחד מאיתנו בעצם יכול לרכוש ומרכאות בכל רגע נתון, קטגוריה נזילה מבחינה סוציולוגית. אז השאלות האלה מאוד חשובות ביחס אליה. תודה רבה.